במקורות כתוב, לעולם תיתן. וזה אנחנו. אנחנו רגילים לתת. פתאום לבקש, אני לא רגיל, אתה יודע. אומרים, מכל הלב והנשמה. אצלנו זה קצת יותר מסובך. כי עם הנתינה, הנשמה לא רק מתרחבת. אצלנו היא גם נשרפת, נפצעת. אף אחד לא מקבל שכר. הכל, כולל הכל בהתנדבות. מאז שמחת תורה, שבת ההיא, אנחנו נותנים את כל מה שיש לנו. משעות עבודה שלא נגמרות, ציוד שנגמר, מאות מתנדבים שמשאירים חלקים מהנשמה שלהם שם, בבארי, בכפר עזה, בסדרות, בצידי דרכים. ופתאום אני, במקום לתת, מה אני אגיד? אני צריך לבקש. אני אגיד לך את האמת, אני לא טוב בזה, אבל אין ברירה. גמרנו ציוד ותקציב של 5 שנים בשבועיים. 5 שנים בשבועיים. צריך הכל מחדש.